לכולנו בוקר טוב לריקי בליך, חוג לבריאות הסביבה, המכללה האקדמית הדסה בירושלים, שלוש ארבע ו... בוקר טוב, בוקר אור, מה שלומכם? סבבה, מה שלומכם? הייתם גם בכנרת? לא, אני גם לא אלך לשם. לא הייתם, כי אי אפשר לשחות שם. רק בשני חופים. רק שניים, זה נכון, אבל כל שבוע זה שניים אחרים. כביכול, כאילו החיידה קורה פה בחוף אחד. סגרו, כן, יש זיהום, ואנחנו שואלים את עצמנו איך זה קרה. מה מוביל את הביוב לכנרת הנחלים? סירונות וגיא. או, יפה, איש יודע. טוב, אנחנו, אם אנחנו הולכים קצת באופן הגיוני אחורה, אנחנו מבינים שזה הכל מגיע מנחלים, ומה מזהם את הנחלים? מהשופכים של אזרחי ישראל. טוב, הסיפור עגום מאוד לגבי הנחלים. 50 מיליון ליטר מעוקב מי שופכים מייצרת מדינת ישראל בשנה, 70% מהם מתוארים בהתאם לסטנדרט, 30% אחרים, לא. אנחנו לא יודעים איפה הם. אנחנו יודעים, בכנרת. כן, כדאי לומר שבשנים האחרונות באמת יש מהפך בתחום טיהור השופכים, 5 מיליארד שקלים כבר הוזרמו לשם, והרבה מאוד תחנות טיהור שופכים פועלות, וחלקן, כמו בסיפור העצוב של נחל יחיעם ונחל בית העמק, עומדות להן מחוץ לכפרים ג'ת וינוך, ולא עובדות. למה? וזה למה? כי אין כסף. טוב, זאת התשובה האולטימטיבית כמובן. לפי המקורות שלי, 15,000 ש"ח בשנה, זה מה שצריכה המועצה המקומית ג'ת ינוח כדי להפעיל את התחנות האלה, ואין לה כמובן את הסכום הזה. אין להם 15,000 שקל בשנה? מסתבר, אולי, הם פשוט עומדות, והביוב פשוט זורם לתוך הנחלים ומזהם את כל האזור, מושבים מסביב, יחיעם, כליל ושייח דנון. מה שהכי עצוב, אם נוכל לראות, נדמה לי שיש לנו מפה, שהנחלים האלה מזדהמים ולא רק גורמים לתופעות איומות של חיידקים, וירוסים, ריחות לא נעימים ויתושים מסוכנים, הם גם מאוד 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 קרובים לאזורים של קידוח מים למי שתייה. כן. הנה, אני לא יודעת אם אפשר לראות את זה פה, מי שמתרכז. רואים שיש שם משהו ירוק. יכול לראות שיש אזור כחול שבו אנחנו קודחים מים. הדבר הכי מסוכן בזיהום הזה, אם לא מפריע לכם שבכליל הייתה פעם בריכה שילדים התרחצו בה והיום היא פשוט בור ביוב, זה שהביוב הזה מחלחל, הזוהמה מחלחלת למי התהום שלנו, שמהם אנחנו שותים. המצב הזה הוא דומה בהרבה מאוד נחלים בארץ, נחל בית שמש, מודיעין עילית, שכבר 20 שנה מזרימה ביוב לנחלים, נחל חרוד. סיפור מאוד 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 עצוב יש על מג'ד אל-כרום, שליד כרמיאל, שבו יש שכונה שנקראת עמק הביוב. כל השכונה המזרחית של מג'ד אל-כרום היא פשוט ביצת ביוב אחת גדולה שבה חיים יתושים. אתה פשוט הולך, קראתי כתבה איומה על הכתב שמטייל בשכונה ונעקר.